ערב טוב וברוכים הבאים לכל מי שהגיע להשתתף עמנו פה היום בחתונתם של ניסן ופנינה. רצינו לספר לכם את הסיפור מההתחלה. היום הוא יום שישי, ערב שבת קודש, פרשת בחוקותיי. לבן הצעיר שלנו, חנן, יש בר מצווה השבת. חנן מגיע בבוקר ואומר, אמא, אבל עוד אין לי נעליים לשבת. ואני אומרת, רגע, נו, אז זה מה שיש, אז תנסה להסתדר, כי בסך הכל כבר עוד מעט שבת ויש הרבה מה לעשות. אמא, אני לא מסכים, הוא אומר, אני חייב נעליים. טוב, הילד בר מצווה מבקש נעליים, צריך לעשות מעשה. לקחנו את הרכב. ויצאנו לכיוון מחוץ ליישוב. בטרמפיאדה אנחנו עוצרים לטרמפיסטים כמובן, ועולה בחור צעיר, נמרץ, מתיישב מאחורינו, וככה מתחילה הנסיעה. חנן באותו זמן עם אוזניות מתאמן על פרשת השבוע שהוא אמור לקרוא למחרת, והטרמפיסט מאחור אומר, וואי, איך אתה קורא יפה, זה יופי. ואני מספרת לו שהשבת הזאת בעזרת השם הוא יחגוג את בר המצווה והוא מתאמן עכשיו לקראת הפרשה. והטרמפיסט עדיין בגדר נעלם, אומר, יפה, זה יופי, ומספר אפילו איזה דבר תורה על הפרשה. וככה מתפתחת בינינו שיחה, ביני לבין הבחור. ואני שואלת אותו, מאיפה אתה בא, לאן אתה נוסע? הוא מספר שהוא לומד במעלה אפרים, ושהוא נוסע ביתה לשבת. ועוד כל מיני שאלות ותשובות ברקע, וחנן כל הזמן לומד וקורא. בזה כמעט נגמרה הפגישה בינינו. לפני שהוא יורד מהרכב, אני זוכרת לשאול אותו, תגיד לי, איך קוראים לך? ואז הוא אומר לי, ניסן רחמן. אלף כפיים לא יצליחו לכבות אותי. אלף כפיים לא יצליחו לכבות אותי. מלמטה הסולם עולה, להתקרב אליי ומנסה. מגיע, לא מגיע, לא מגיע. כעבור שבועיים, שוב יום שישי, ואני בדרכי לירושלים, לוקחת את הרכב ונוסעת, עוצרת כמובן בטרמפיאדה, ועולים לרכב נער צעיר ואדם מבוגר. כך אנחנו נוסעים בדרך, ובמהלך הנסיעה מתברר שהאדם המבוגר הוא רב שמלמד במעלה אפרים, והנסיעה ממשיכה, כל אחד בעניינו. הגענו ליעד המבוקש, שנינו יורדים מהרכב, האדם מבוגר ואני,
ופתאום הקדוש ברוך הוא מכניס לי מחשבה לראש, ואני שואלת את הרב, סליחה, אתה מכיר בחור בשם ניסן רחמן? והוא עונה לי, כן, בטח, הוא מטובי בחורינו. ואז אני אומרת לו, תשמע, יש לי בת 22, בחורה טובה, חמודה, יפה. אתה מוכן להציע לה אותה? והרב שמח לרעיון ואמר, בשמחה, אין בעיה, החלפנו מספרים, וככה זה נגמר לאותו עת. הרב טלפן לניסן והציע לו את פנינה. ניסן חשב והרהר, בדברים כאלו אסור למהר. בזכות מפגש אקראי עם חברתה של פנינה, שבלי להסס אמרה לו, היא פשוט מדהימה. לקח לו בערך שבועיים להחליט, אך בסוף החזיר תשובה חיובית. לפני הדייט הראשון, ניסן ממש התרגש, אך בסופו הבין שהיה שווה להיפגש. עובר מלא זמן, חודשיים, 4 חודשים, והם עוד לא מחליטים או כן או לא, או זהו. לא ידעתי כלום, אבל הרגשתי כאילו... זהו, ואז התפללתי מנחה, אמרתי, טוב, לא יודעת אם זה יהיה עכשיו או לא, אבל כאילו התפללתי מנחה כזאת, ממש... ראיתי, אני עושה יאללה שצאם, אני בקברות צדיקים, אז זה קבר רחל. אז באמת, ממש הרגשתי, אמרתי, כאילו, בוא נעים עכשיו הוא מציע נישואים, זה... אני ניסיתי לא להיכנס לזה יותר מדי, כי אם זה, אז הייתי, כאילו, אני ניסיתי שאני מתחיל לרחף, כאילו, ואני לא... אני מוצא שבאתי מדבר עם ניר, אז אני הולך ברחוב, אני תשאלי אותו, הוא עושה לי הכי התחרפת, אני מתחיל לצעוק באמצע הרחוב, אני מתחיל... קיצור, מה יש לך להגיד למה שם, פנינה? וואו, אני בהלם, אני פשוט בהלם, אני כולי רועדת, אימא'לה. מה זה? וואי, ניסן, וואו. איזה גבר אני, אה? מה זה? הערב הזה הוא מרגש במיוחד, כי ההשגחה הפרטית היא ששזרה 3 מפגשים אקראיים לכאורה, שהביאו לבסוף את הערב השמח הזה.